היי, כאן ריקי ארברמן מסטודיו יוצרים הנאה. אני מזמינה אותך לחוג שבמהלכו תלמדי שני תחומי יצירה מדהימים, סקראפ ומיקס מדיה. בסרטון הזה אני אספר קצת על תוכנית החוג, אותו אני מעבירה כבר שנה חמישית בסטודיו שלי במודיעין. החוג מוכר למורות וגננות בשנת השתלמות. במפגש הראשון נעצב כרטיס ברכה או תמונה קטנה בסגנון שבישי. במפגש השני נקרוך מחברת בכריכה קשה בבד ונעצב אותה. במפגש השלישי נעצב קנבסים עם ציפורים או תמונות נשיות בשילוב חותמות בשיטת פייפר פיסינג. במפגש הרביעי נעצב קנבס בשכבות תוך שילוב תמונה ואלמנטים נוספים. במפגש החמישי נעצב תכשיטים בשילוב זכוכית ונייר, ובמפגש השישי ניצור לוח השראה. במפגשים השביעי והשמיני נלמד איך לבנות מיני אלבום מקרטון ונייר ממש מהבסיס. בשני המפגשים האחרונים נעצב קנבס נשי בשכבות של נייר, צבע, טקסטורות וחותמות. אני מזמינה אותך לפרגן לעצמך מתנה שתגרום לך המון הנאה ושמחה, עם נשים נוספות, לימוד טכניקות ותוצרים מרהיבים. אשמח לראותך, ריקי ארברמן, סטודיו יוצרים הנאה במודיעין.